זה הסיפור של שאול המלך, מלך נערץ ואהוב. קצת פוזל, אך מה זה חשוב? ואז בא דוד. דוד שהיה אהוב על שאול, הפך להיות צנוע בגלל שהוא הצליח להרוג את גוליית הענק בשדה הקרב אך ורק בעזרת רוגטקה. היי, פגעת לי בפוני, תתבייש ג'ינג'י. דוד הפך אהוב, ענק, הוא גדל מיום ליום, ואם זה לא מספיק, הוא גם ניגן על אוד, טופים, גיטרה, הכלי המוזר הזה, מתחת למים, והכי חשוב על מערכת העצבים! שאול התעצבן. איך זה ייתכן? ואם זה לא מספיק, אז גם יונתן הבן שלו ומיכל ביתו היו מאוהבים בדוד. שאול החליט לרדוף אחרי דוד ולהרוג אותו. ברור ששאול לא הצליח לתפוס את דוד או את העגבניה, אבל אז הם הגיעו לעימות במערה. וואו, מפחיד כאן במערה, אפילו למלך כמוני. יש כאן מישהו? דוד, אתה כאן? מה פתאום, אני לא כאן. אז מי זה? לא יודע, אולי זה חתולה. יאו, למה אתם מאשימים אותי? אני מסתלקת מכאן. יאו. אני מרגיש שמישהו נוגע בי. אני בכלל לא כאן. דוד, אל תשחק איתי משחקים, אני מריח אותך. מחוץ למערה, דוד הראה לשאול שהוא היה יכול להרוג אותו, אבל הוא רק חתך לו חתיכה מהבגד. שאול הבין שהוא טעה, והוא התחיל לבכות כמו ילדה שאיבדה את אמא שלה בסופר. אמא, איפה את? זה אני, שאול, הבן שלך. אז בעצם זה סיפור על קידה ויריבות, על מלך אחד והמלך שבא אחריו. דוד המלך, מי שהיה אחד המלכים החשובים בתולדות ישראל, מי שהיה אבא של שלמה, החכם באדם, ומי שהפך את ירושלים לבירה. אז זהו, אני עף מכאן. גם אני רוצה להיות סמל, גם אני רוצה להיות אייקון. עם מי צריך לדבר כדי שישיגו לי אייפון? גם אני רוצה להיות סמל, גם אני רוצה להיות אייקון. עם מי צריך לדבר